אנא חברים, טוב, בסרטון הקודם אנחנו בעצם דיברנו על הסיכונים שיש לכל משקיע מתחיל לקחת בחשבון, במיוחד שיש לו תקציב מוגבל. והפעם אנחנו רוצים לדבר על הנושא של בשלות, בשלות להשקעה, מחסומים שיש בפני משקיע. משהו שיכול להפוך השקעה פשוט לבלתי נסבלת עבור המשקיע. אז בנקודה הזאת אני רוצה שתספר קצת מה לפי דעתך הנקודות שבהן המשקיע פשוט, זה לא הזמן, זה לא הזמן בשביל להיכנס להשקעה. אוקיי, אז אני רוצה להסביר גם למה עשינו את הסרטון הזה. כי הרבה חברות שמציעות נכסים בחול, המטרה שלהם זה בעצם למכור כמה שיותר למכור. וזה אומר שבא בן אדם שהוא לא תמיד בשל וזה לא הנכון וזה לא הטיימינג להשקיע, יגידו לו בוא תשקיע, בוא תשקיע והכל בסדר, אחרי זה הוא יסבול מזה, הם יסבלו מזה, וההשקעה הזאת הופכת להיות, גם אם היא כדאית, הופכת להיות לא טובה בכלל. אוקיי, אז צריך גם להבין באמת את הנושא של המחסומים והבשלות של השקעה. אז בוא נדבר על מספר נקודות. קודם כל נושא של כסף אחרון. יכול להיות ששמעתם את ההגדרה הזאת, אבל כסף אחרון, אנחנו קוראים לזה גם כסף רגשי. זה אומר שזה הכסף שיש לכם, ולפעמים זה תחת הלוואה של בנק. וזה אומר שאם עכשיו, אני תמיד שואל את המשקיעים שלי, אוקיי, עכשיו חודשיים, אין לכם שכירות. הכסף לא נכנס לכם כסף. אתם יכולים להתמודד עם זה? עכשיו יש תיקון קטן של $1,000. אתם יכולים להתמודד עם זה? אם אומרים, תשמע, אני מעדיף שלא יהיה את זה, אבל זה לא נורא, זה בסדר. אבל אם הם יגידו לי, תקשיב, יונתן, זה קטסטרופה, כי אני משלם הלוואות ואני צריך להחזיר, אני אגיד להם, חבר'ה, זה לא הזמן להשקיע. תחכו, אנחנו נגיע לזמן הזה, צריך למצוא את הזמן הנכון להשקעה. זה הדבר הראשון. הדבר השני, זאת המלצה מהלב. יש רווקים שמשקיעים, אבל יש גם זוגות שמשקיעים. חבר'ה, המלצה מהלב, זוגות, שני בני הזוג צריכים להיות בשלים לדבר הזה. זה אומר שאם מישהו בא להשקיע, שגם הבת זוג שלו תבין את כל ההשלכות שדיברנו עליהן מקודם, ועוד דברים שנדבר בהמשך. ואותו דבר הפוך, אם באה מישהי, חבר'ה, תשתפו את הבן זוג. ויותר מזה, בתהליך ההשקעה, גם אחרי שהשקעתם, שהבן זוג יהיה מעורב בהשקעה, שיבין אותה. זה משנה את התפיסה, זה משנה את המחסום, וזה הופך את ההשקעה להרבה הרבה הרבה יותר נעימה. אוקיי? לטוב ולרע. רמת השקט של ההשקעה, לדוגמה, זה יכול להיות. רמת שקט של ההשקעה, בדיוק. יש אנשים שעושים השקעה בצורה של לחץ. אני שכיר, ודיברנו על הנושא הזה, אני רוצה להשקיע, אני רוצה להשקיע, והם פשוט נכנסים, מה שנקרא לזה, באמוק לתוך ההשקעה, אנחנו זורקים את הכסף. לא, ממש לא. אתם צריכים להיכנס בהבנה, כמו שדיברנו בסרטון הקודם, מה זאת השקעה, מה הסיכונים, מה הסיכויים, ולהיכנס יחסית שקטים. זה טוב מאוד לפחד, לחשוש, זה טוב, זה צריך להיות. לא להיכנס ב... אני נגד לזרוק את הכל. כן בהבנה, אבל להוריד את החששות, וצריך להבין שהמחסום הכי הכי גבוה זה השקעה. ברגע שתחצו את ההשקעה הראשונה שלכם, יהיה לכם הרבה יותר טוב. אז תעשו את זה בהבנה, ואנחנו בשביל זה עושים את הסרטונים האלה. דבר נוסף שדווקא אני רוצה לחדד אותו, זה נושא של אנשים שכבר מתחילים להיכנס לכיס של האנשים שמביאים להם את העסקאות. דבר שלמדתי מכמה מנטורים שלי בתחום הנדל"ן בארצות הברית, שלמדתי מתחום הנדל"ן בכלל, ביניהם אילן מיכאלי, רוברט שמין, שתמיד אמרו לי שמה אכפת לי כמה בעצם הצד השני מרוויח, כל עוד הוא מביא לי את העסקה שאני מבקש. בוא נגיד אני מחפש עכשיו עסקה של $80,000, כשהשווי של אותו נכס $100,000. ברגע שמביאים עסקה כזאת ואני בוחן אותה, רואה שהאזור טוב, האוכלוסייה טובה, כל מה שמסביב מעולה, וזה באמת השווי של הבית, אז מה זה משנה לי מי מרוויח כמה ולמה בדרך? זה לא כזה משנה. ברגע שנכנסים לכיס של מי שמביא את העסקה, זה מתחיל להיות לא נעים לשני הצדדים. אז לפי דעתי, באמת צריך להיות בנקודה כזאת של דווקא נתינה ולתת, והכל בסדר, כל עוד אני מקבל את העסקה שאני רוצה. אני רוצה גם עוד לחדד נקודה חשובה, כי הרבה ישראלים מתייחסים, זה כמו בארץ, הלכתי למתווך, הוא הביא לי את העסקה, והוא קיבל את אחוזי תיווך. בארצות הברית זה נע בין 3-6% לעסקה, ואתה אומר, אוקיי, כך אתה כיזם, ככה זה. ההבדל בין מתווך ליזם זה משהו אחר. מתווך יביא לכם, חבר'ה, 3-4 עסקאות, קחו, תבחרו, בא יתקשר אליו בן אדם, הנה הבית, תביא לי את הבית, בוא נמשיך קדימה. יש הבדל גדול מול מי אתם עובדים. אתם צריכים לדעת אם אתם עובדים מול חברה שהיא בסך הכל מתווכת, מביאה לכם את העסקה וזהו, או שהיא יזמית, שהיא עושה לכם את הכל. זה אומר ניתוח הנכס, זה אומר שיפוץ הנכס, ליווי הנכס, ליווי ההשקעה, ניהול הנכס. תבינו מה הם עושים, ותבינו שהדבר הזה, והרבה ישראלים לא מבינים את זה, ואני אומר ישראלים כי זה אנחנו, ואני גם באתי משם. להיות עם משקיע שנה, שנתיים, שלוש, אתה לא יכול להגיד למשקיע, תקשיב, אחרי חצי שנה יש לי חוזה, אני לא רוצה לשמוע ממך, זה לא קיים. אתה, עם הבן אדם הזה, אתה צריך להישאר איתו, ללוות אותו, לעזור לו, וגם אם מחר הוא מוכר את הנכס ואתה לא מרוויח, להיות איתו. וזה לא פחות חשוב, תדעו עם מי אתם משקיעים,
תנו לו גם להרוויח, זה בסדר. כמובן שזה בסדר לדעת גם כמה הוא מרוויח, ולדעת שהוא גם לא חזיר ברווח שלו, אבל בסופו של דבר, אם הוא השיג לכם נכס ששווה, 20, ששווה 100 אלף דולר ב-20 אלף דולר, זה לא אומר שהוא צריך למכור אותו ב-22 אלף דולר, הוא יכול למכור אותו גם ב-50. סתם אני קיצוני, הלוואי והיה לי מקרים כאלה, אין לי כאלה מקרים, אבל כאילו, תראו אם באמת אם העסקה טובה ותכנסו להבנה. מה בנוגע לאנשים שהם תזזתיים, שהם יכולים להיות במקום אחד היום, ובמקום אחר, במקום אחר מחר. יפה, אז זה כן מתקשר הרבה פעמים לנושא של בני הזוג, נושא של כסף אחרון, ובעצם הכוונה היא פה בזזיתי, זה אומר, אוקיי, השקעתי, אני לא שקט, אתם נכנסים לא שקטים להשקעה, אבל ברמה מאוד מאוד גבוהה נקרא לזה, אחוז גבוה, ואז אתה אומר, אחרי חצי שנה, טוב, אני רוצה למכור, אחרי שנה אני רוצה למכור. אתם צריכים להבין שנדלן, זה טוב לקנות נדלן, זה חשוב לקנות נדלן, אבל צריך גם סבלנות בנדלן. אוקיי, ואיך הולך המשפט? Don't wait to buy real estate, buy real estate and wait. בדיוק, מה זה אומר? זה אומר שקניתם עכשיו נכס, קחו בחשבון שיכול להיות שמחר תרצו למכור אותו, יכול להיות שיגידו לכם, זה לא הטיימינג למכור אותו. זה חגים, זה קר מדי, אנשים לא עוברים כרגע. צריכים להקשיב, זה לא תירוצים, זה סיבות, וצריך להבין את השוק. לפעמים אני אגיד לכם, אוקיי, אתם קניתם את הנכס, שבוע עליו שנה, שנתיים. אנחנו נמצאים באזור שהוא מטפס, זה קורה לי היום. חבר'ה, אל תקנו את הנכס לחצי שנה, אין בזה שום היגיון. אלא אם כן זה פליפ. בסחירות, קנו את הנכס, תנו לו את הסבלנות שלו. אוקיי, אז אתם צריכים להבין את זה, וזה נושא של תזזיתיות. אם אתם מרגישים את זה, כל הזמן אתם נכנסים ואתם לא שקטים, אל תיכנסו. זה חלק מבשלות, וגם מחסום בהשקעה. דבר אחרון בעצם, זה לפי דעתי הנושא של דעות קדומות, על נושא של השקעה בנדל"ן בארצות הברית בכלל. יפה. אני חושב שיש הרבה מה להגיד על זה. כן. הרבה אנשים בישראל בעיקר, יש לנו הרבה מה להגיד על דברים שאנחנו לא יודעים, לא מבינים בהם הרבה. צריך פשוט להבין שיש דעות קדומות, זה לא אומר שהן לא נכונות, כי לפעמים 10% האלה שלא עושים עבודה טובה, עושים נזק ל-90%, או לפעמים גם אלה שעושים עבודה טובה, הם יכולים לעשות גם טעויות. שאלה אם הם אחרי זה לוקחים אחריות על הטעויות שלהם ומוכנים ללוות את המשקיע בדברים האלה. אבל בשורה התחתונה, דעות קדומות יש הרבה בכל תחום, אוקיי? זה בסדר, אני לא מזלזל בזה, אבל תבדקו את זה פשוט ותראו אם זה נכון. והדוגמה טובה, דרך אגב, זה לסרטון של חיים יחד, שאני חושב שהוא סרטון מעולה, אבל הוא נכון לעיר שהוא מדבר עליה, כי אני עובד בחמש ערים שונות. אנחנו עובדים, סליחה, וזה לא בכלל לא רלוונטי למה שהוא אומר שם. זה בכלל לא אותם חוקים, זה לא אותם רגולציות, בכלל לא אותו דבר. אז גם דעות קדומות זה משהו חשוב, זה לא צריך להיות במיין, זה צריך להיות כמשהו שצריך להיכנס אליו קטן, ולהמשיך קדימה. יפה חברים, אז בואו נסכם את כל הנושא הזה של מוכנות ובשלות לעסקה. הדבר הראשון זה כמובן, אם זה מדובר בכסף האחרון, זה אולי כדאי לחשוב פעמיים להשקיע או לא. דבר שני, חשוב מאוד אם זוג רוצה להשקיע, חשוב מאוד ששני בני הזוג יהיו בשלים לתוך ההשקעה הזאת. דבר שלישי, חשוב לבוא להשקעה ממקום של שקט ולא ממקום של לחץ. דבר רביעי, חשוב לא להיכנס ליזם של מי שמביא לכם את העסקה. תמיד צריך לבדוק אם העסקה מתאימה לקריטריונים שלכם ואם היא בכלל עסקה טובה. דבר חמישי, זה תזזיתיות. להיות כל הזמן במה קורה פה, מה קורה שם, לא להיות לחוץ. עוד פעם, זה חזרה לשקט בהשקעה, לבוא לשקט להשקעה. ודבר אחרון, כמובן, זה דעות קדומות לגבי השקעות נדל"ן בארצות הברית. אז אם אתם מגיעים בנקודה הזאת ואתם לא מוכנים לשחרר את זה, אז אתם עדיין לא מוכנים. זה בסדר גמור. זהו, אני אלברט. אני יונתן. ואנחנו בוחרים נדל"ן.